פנחס. כן. שלום, מדבר עם שושנה מהמקווה. כן. קודם כל, רציתי לאחל בהצלחה בעזרת השם בבחירות שיהיו. ודאי, ודאי. אבל רציתי רק לומר שלא אני שלחתי את שירה. אליך הביתה, אבל זה... להחליף בלנית. תראה, אני לא רוצה להיכשל בלשון הרחס בשלום, אבל שירה פשוט לא מתאימה לתפקיד. אותי? למה? אז מה זאת אומרת לא משתלטת? איתה זה פשוט בלתי אפשרי. טוב, אני מבינה. אני מבינה. שלום. אוי, למה צלצלתי? אפשר. כבר יצא מהבית, הוא לא ידע כלום. יאללה, תהילה, בואי תפילי אותי, אני אפיל אותך. אוי, אוי, מדהימים. בואנה, את דוסית מבוזבזת, חבל על הזמן. איזה גוף יש לך? מה שגידי את זה? איזה שיער גם מעניין יש לך. מה, לא חבל להסתיר אותו כך מתחת למטפח כזאת? טוב, זה בדיוק העניין אבל. כולכם פה משחקים, והרבי אמר, לך אומר לך לבחור לך, לבעלי אומר להחליף את השם, ולי אומר להחליף מקצוע, כי החליט שהקול שלי בערבה. מה, חגידי, את לא מעלית? את לא תפסיקי לשיר, נכון? אני מאוד אוהבת את השירים שלך. מה, באמת? לא ידעתי שיש לי מעריצות דוסיות. בטח שאני לא אפסיק לשיר. קיבלתי כישרון מאלוהים, זה חדר להשתמש בו. למה את באה למקווה? בעלי סמי החליט לחזור בתשובה. אמרתי לו, אתה יודע מה, אל תשכב איתי. נראה כמה זמן תחזיק. שלושה חודשים עולה להביא ככה. אז בסוף אני נשברתי, באתי למקווה. עולה לה על זה? רגע, אני מתה עליו, אני כל כך אוהבת אותו. איך את אוהבת בערך? אני לא מכירה אותו. את לא מכירה את מי שהתחתנת איתו? כן, שידוך. בואנה, זה כמו סטוץ! זה כמו סטוץ! תראי, את פשוט בשידור, את תקועה עם הסטוץ לכל החיים. מה זה סטוץ? אחד שאת שוכבת איתו פעם אחת ואת לא רואה אותו יותר? בשביל מה? בשביל מה? בשביל הסטט! את יודעת שאת אמורה ליהנות מזה. בעיניי זה נורא. לא, עשתה לך משהו? למה זה נורא? מה? מילה, הוא אנס אותך? לא. אני לא יודעת. בדרך כלל אני פשוט עושה את עצמי ישנה שהוא לא... גם שכן, אני פשוט מחכה שהוא יגמור עם זה ו... פעם אפילו שמעתי אותו בוכה אחרי זה. רציתי להגיד לו שזה לא הוא, זו אני. ולא יכולתי לזוז. אתה שמעת מה שהוא אמר. הוא עדיף לפטר אותי מאשר אותה. אני לא מבינה את זה, שושנה. אה, זה הרי לא הוא. הנה. הרי בעלה של שירה עובד אצל פנחס באופירות. הוא קונה לו את כל הקונות של הכיפות הסרוגות. אז עכשיו הוא חייב לו. מה פתאום הוא יפטר את אשתו? הרי בעלה של שירה הוא נכה מאז שמחבל דקר אותו בהתנחלות שהם גרו. ושמעתי? שמעתי בבית הכנסת ששירה ביקשה ממנו גט, אבל הוא לא נתן לה. גם אמא שלו גרושה, זה גנטי, אני אומרת לך. הרי אמרתי לה. אמרת שהיא טבלה באותו הלילה שמצאת אותה כאן, נכון? נו. היא הרי לא התכוונה לחזור הביתה. בשביל מי היא כן טבלה? עם גרוכל. השם ישמור. נואפת? למען האמת, אני גם בטוחה שכן. בוקר אחד ראיתי גבר רב פה בין השיחים. שאלתי אותו איך קוראים לו. יואו.
ודיברנו. ושכבתם? מה פתאום? לא מפני החתונה, אפילו לא יד. מה, באמת? יום אחד אסור לתת יד, ומחרת צריך ללכת עד הסוף. אתם אנשים, אתם. חייבת להיפגש איתו. בשביל מה להיפגש איתו? מה, בשביל מה? את אוהבת אותו, תהילה? את יכולה לדבר איתו עכשיו? לא, אסור. הוא גם התחתן עוד חודש, ואסור. מה, תהילה? יאללה, תעצרי את זה, תמרדי. קחי דוגמה ואומר ביוליה. לא מכירה. אז תביא בבקשה, לא תפקה. לא, תביא לי עוד עדה, לא. מה את עושה, אני רוצה לי להתחיל על האהבה הזאת. מציעה לי לנעוד, אני מציעה לך את הבית שלי. בחיים לא תביא לי, אני באה מעולם אחר. אז תגרשי ממנו. לא, אסור לי להיקשר שוב. מה, להיקשר בעיני מי? בעיני כולם. לא הצלחתי לעשות שום דבר כמו שצריך. ואת לא תצליחי בנישואין כשאת אוהבת גבר אחר, תהילה. למה את אומרת את זה? זה חייב להצליח, מיקי, זה חייב! יא ברוך, איזו טיפשה אני הייתי. היא השתמשה בי. שושנה טוב שאת מגלעת בזמן. סליחה שהלכתי באמצע הדודה, פשוט חדווה הייתה במצב ממש נורא, מרוב פחד היא אפילו אמא שהייתה... שירה! אנחנו לא זקוקים לך פה. את חושבת שסתם פי חסדה לך פה את העבודה? הוא חייב לבעליך, הוא קונה לו קולות בבחירות. לא קונה לו קולות. במצב שלך עם בעלך אפשר להבין שאין לך מושג מה הוא עושה בכלל. המצב שלי עם בעלי בסדר גמור, תודה. אז למה את מחכה שהוא ייתן לך גט? גט? שושנה, מאיפה ההמצאה הזאת? אמרתי לך, אני לא רוצה שום גט מאמץ לי. מסכסכת ביודעין בין חדווה לבעלה. חדווה היא אישה מוכה. חדווה היא לא אישה מוכה. היא מוכה. ומי שמכה את אשתו הוא אדם חולה. תיזהרי במי שאת מדברת. זה לא משנה אם הוא מטטל חובות או רבי מלובביץ', הוא אדם חולה שזקוק לטיפול. שירה, בעלך מכיר את הגבר שאת נועפת איתו במקווה? אני נועפת כששנה את היית כאן בלילה, ראית שלא היה כאן אף אחד. אני לא ראיתי שום דבר. שירה, את לא שייכת לך, ואנחנו לא צריכים אותך, את מבינה? תודה לאל שאני לא מכאן. תודה לאל שיצא לי את הזכות לראות את הדברים בחוץ. אתה לא רואה את השקר, הן מקריבות כאן קורבן אדם. מסכנה חדווה, מזל שהיא... איפה חדווה? מה עשית איתה? חדווה במקום הרבה יותר טוב. מקום שלא נופלים בו. עד אחרי הבחירות. מחר.